יחידת רקיע הוקמה בשל האתגר המבצעי שעשינו בשומר חומות. בשומר חומות... לקח. כן, בשומר חומות הבנו שהצירים היו אתגר מאוד משמעותי לנו. המחוז הדרומי פרוס, כמו שאתה מכיר, 60-67% משטח המדינה, פרוס עם עשרות קילומטר של כבישים. אנחנו כדי לנסות לכווץ את כל המרחב העצום הזה, אנחנו משתמשים בפלטפורמות טכנולוגיות ביחידת רקיע הוקמה על הבסיס הזה. אנחנו משתמשים עם רחפנים מאוד מתקדמים שיודעים לשאול באוויר הרבה מאוד זמן. יש גם תוכנית סדורה להתעצמות, כי הרחפנים לא יתפסו לנו, לא רק הרחפנים יתפסו את השטח, יש אחיזת שטח עם מצלמות שפרוסות על כל הצירים המשמעותיים שלנו. יש לנו מצלמה שכבר עובדת, יש לנו בתהליך בכל הצעות 14, שזה התכנון כדי לגמור. כל מצלמה שאתה רואה שם זה הייתה נקודת היגוך בשבוע חומות, וגם תהיה גם בעתיד נקודת היגוך. זה על פי מיפוי, זה צבירים שאנחנו מכירים אותם עם היסטוריה ומשרדים על כל הקשתות. על כל הסיפור הזה, בסוף אנחנו גם נרצה גם להתחבר גם למצלימות צייד של צהל וכחבילה שלמה, אני אעבור ריסה על כל הצירים האלה, כך שבסוף אנחנו נותן מענה לכל משתמשי הדרך, גם מבדואים גם מבדואים בינה עצמית בנקודות כאלה ואחרות, התקציבים אבל תגידו לי, תחנות משטרה, אני מבין שיש בסגב שלום עכשיו משהו חדש, כן, חודש הבא. יש עוד איזשהו מקום שאתה קראת לשחק, יש כזה... אני ארשת אותך, בבאר שבע, יש תחנות משטרה שפועלות כבר שנים, שלוש, ארבע, שנים, ויש תחנות ב-31, בואכה ערד, ים המלח, ערד, איפשהו פה, כביש 80, תחנת הרוער, זה צומת, אתה אומר, כביש 25, דימונה פה... משטרה, בוודאי. אוקיי. אתה רואה? כביש 25, פה סגל, פה יש נקודה, פה אמורה להיות תחנה כבר שנפתחה. כן. אמנם יושבת בתל שבע, אבל נפתחה ונותנת שירותי משטרה. נפתחה לא במקום הקבוע שלה. כן. היא נקראת. אבל נותנת משטרה, יש כוונה עוד במסע לרשות. אני מאמין שהמסע שלנו נצא. זה גמור, כי מצלמות זה מצוין, אבל בסוף צריך לפוס את ה... בסוף, לכל צוות של רקיע, לכל צוות רקיע, יש כוח קרקעי, כוח ייעוד של החשבונים שמבינים, שכל מה אתה תראות. לא יש לנו אתכם כמויות כאן של המצלמים, אבל... לא ניכנס לזה, ככה שבסוף, המטרה שלנו היא להגיע לאירוע עוד לפני שהוא מתקשר 100. אם יש לי... בממד האווירי יכולת לצפות, אם יש לי גם בינה מלאכותית שזה בתהליכים הסופיים על רחפן שיכול לזהות לי על פי סממנים שאנחנו נגדיר לו אירועים שהם קצת מוזרים, קצת אחרים, אנחנו יכולים להגיע לאירוע לפני שהוא מתפתח, לפני שהוא מתפתח עם צוותי ייעוד שזה גם מבריקים, גם מספרים ושטח. היום אנחנו השבנו את כללי המשחק, כי גם לנו יש כלים מאוד מתקדמים, מאוד מהירים, בדרך כלל לא בורחים. עבר, מיידת את המשרד, רואה איזה עבירה, הולכת לדעת בשטח, ואותו, היום, בשטח, שאתה יגיף, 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 תודעתית, כי אנחנו מקליטים הכל, מתעדים הכל, אנחנו יכולים, אירוע שמתפתח, בין אם אני מזהה אותו בתווך האוויר, ובין אם הוא מתפתח בכביש, באופנועים, או הניידות, את הכל, יכול לקחת מספר רכב מהאוויר, יכול לראות פנים, יכול להיות פינוי בריחה, יכול לתת מעטפת שלמה אחת בתכון, שזה חפק עם מי, יש לי חפק ביחידה, שהוא עם כל מצלם דוקומנטים, שהוא מחובר לרצף המוטורי שלנו, מאמין שאתה רואה את זה היום, הוא מחובר למגדלור, כן, לא דיברת על הלבל האווירי.
דיברתי על השם דווקא, כי המצלמות זה דבר מצוין, אני מציג את זה מחוז, את התגובה בהירות. מה שאנחנו עושים היום, מה שאנחנו מגיע לכל החבילה המלאה, אנחנו עושים מיפוי של כל האירועים, ברמה יומית, ברמה שבועית, מנתחים את האירועים ומתמקדים כדי לבצרים פעילות מיוחדת באירועים המועדים מפורנות, שאנחנו מכירים אותם היטב. כדי לרשת מה אנחנו רואים, זה רחפן שתופס עכשיו אונליין את צומת שרה, הוא תופס מחתיכת הנגב עד צומת אוהלים, משרה עד הכניסה לסגל שלום, שזה אירועים שיש להם היסטוריה גזרתית על ידוי הבנים. אגב, הגיבוי הבנים זה חליפה שאנחנו תופסים לכל אירוע, כל אירוע באשר הוא, גם אם הוא ספק מזרק, ספק לא מזרק, בשבילנו זה מזרק, מגיעים להחזיר את כל הכוח. כשיש אותו רגע במשמרת, נכנסים לאותה נקודה, בשבוע, תפעמים 16, בשבוע, המודל הזה, 16, 21, בשבוע זריקות אבנים. עכשיו, זה לא משהו למודד, יש לנו מקומות מאוד ברורים שאנחנו יודעים איפה אנחנו, איפה הם המועדים לקורנות, אבל בעצם זה פריסה של כל האזור, מכביש 90 עד כביש 40 בצפון מפרטר. אבל עם הפעלת המודל. אבל עם הפעלת המודל אנחנו מדברים על 0 בשבוע, על 3 בשבוע, מודלים. על 2, אנחנו יכולים להראות לך ממש עכשיו, מה היה בחודש האחרון. תנו לי את הסיטואציה, מזרקת אבן, קרוב למתחם, כן. אם למשל בכביש 40 נזרקה אבן, ובסמוך לכביש יש מתחם מסוים שהוא שייך למשפחה מסוימת, אנחנו מבינים שבתרבות אין שום סיכוי שמישהו יבוא ממשפחה אחרת לדעות שלנו. ואז הוא מכניסות לעגלה, ואז זה בוודאי משם, ומטפלים בחלק עצמו, כדי שהוא ימנע את הזרקת האבנים הבאות, וזה עובד, פשוט מחזיקים את האלוהים שלהם. והם לא נותנים להגיע לכביש בכלל, כי הם מבינים שבמשוואה הזאת הם נוסעים בחיים, ולא הילד בן ה-12 שנשלח מפוקדת. זה עובד יפה, ואני חושב שזאת השיטה שכך צריך לפעול בסוף, כנגד ילדים שלא ברור שאין לי שום סיכוי לדעת. בוודאי, אבל מה אתה עושה נגד ההורים? יש חבילה שלמה, אני לא... אחר כך אנחנו נוכל לדבר ולהשתגל את כל החטיפה המלאה. מה בדיוק עושים? הרעיון בגדול, אנחנו מסבירים להורים בצורה ברורה שלא משתמעת, יש קסמים שהם עושים בבריאות על ידי הבנים של הילדים שלהם. זה דבר מאוד ברור. אנחנו נסביר את החטיפה הפלילית שלנו. זה עכשיו שידור ישיר. זה שידור חי ממה שאתה רואה פה מהמחלף. וזה, זה משהו כמו... זה עכשיו הרחפן שעכשיו יגור. השר. זה משהו כמו 5-6 קילומטר מפה, אזור אבו תלול, אזור מבטים, כל המקטע הזה. בעצם ליצור רצף, יש פה עוד רחפן, לא הייתי לך סקירה על רחפנים, כי אני בטח מאמין שיעשו לך. קיבלתי קצת. אבל רחפן יורד, רחפן עולה, כדי לשמור על רצף פעילות קבוע לאורך כל הפעילות. אגב, אתה התעניינת עם הסיפור של השבלר שנתפס? כן. עליו, איך שרק הסתובבו לכיוון שלו, התחיל לברוח, ואז זה כבר העלה את החשד לגמרי. ברח לתוך אחד הכפרים במשרד, ברק בריצה לתוך מיקום לבתים, ומה עשו אחריו, ונפסו אותו בתוך המבנה, הוציאו אותו החוצה. בהתחלה חשבו שזה כבר פסול לנהיגה, אבל גם, אמרו שזה בגלל שהוא פסול לנהיגה. בדיקה קצרה הבנו שהמספר לוחית רישוי לא תואם את הרכב בדיוק, אז הוא סתר לעומק, לא ראינו שזה רצוי לגנב בירושלים. עכשיו חבר'ה כאלה, מה מקבלים בבין משפט בסוף, שתופסים אותם, שלושה לשישה, זה מאוד משתנה. כמה ענישה? מאוד משתנה. שלושה חודשים. אם הוא מודה, בעבירה, הוא מקבל את המיד, לא מוכרח לייצר, במעצר תמריתו. כבר אין מילה למעצר, אבל בסופו של תהליך, מילה למעצר בגלל המסוכנות, או שיבוש, וכן הלאה. כרגע הוא מודה בעבירה. עכשיו, אם זה משהו, זה יצר תוקפות.
גם אז, כשהמשפט, שלושה חודשים, ארבעה חודשים, חמישה חודשים מהביתה. גם נקודת ישראל מישהו חוזר על עצמו. המנהג זה לא, בוא נאמר, זה לא מפתיע. העובדה שהם צריכים לבנות, ועושים, הם מסתכלים, הענישה לא מספיקה. יש לנו סל חוקים, יש שבת חקיקה, כנסת. שבלר, עדיין לא הגענו, אבל פרוטקשן, עניין של תורך הכלי זה כן דברים שאנחנו רוצים. אגב, אתה לא מבין בשבלר, ואין שבלר, יש כל הרוב משפחה, בעצם הרוויחה שלו, אז כבר איזה דבר חמורים מעצם האדירה בסיסית שבגלל המתחלפה. גם במצב שאתה עושה, שוטרים, היה בעבר שילוב של כוחות, גם של אתגר ושל יחידות מבצעיות וארציות שהעניינים נותנים פתרון לכל הארץ. המשחטה בדרום הר חברון, המכוניות שמגיעים אליה מגיעים מכל הארץ, לא רק מהדרום. מגיעים ממש מכל הארץ, היום החמסים של כלי הרכב במשך מאוד ישר ומוביל, ולכן האופנוע הזה, אני לא אגיד את השם שלו, אני לא אצא עכשיו פה איזה פרסומת למישהו, אבל זה בין האופנועים הטובים ביותר, כאן אני זה בחקירה הטקטית, ראינו שזה עובד, ראינו שזה יכול, וכרגע האופנועים האלה משרתים כל מיני יחידות מבצעיות לטובת ירידה לשטח. עם הכלי הזה היום, כמעט אף אחד לא יכול לזרוח. אתה היה לכם מרדף אחרון? ספר על המרדף. בלילה של... בוא תיקח אותו. לא אתמול שלשום עם השבע קילו קנאביס. רגע, שהוא ייקח אותו. זה כיף לי. למה, אתה מתבייש? שלשום בלילה... לא, היה שם בפעילות. קודם כל, הייתי איכות של כל הכוחות שעובדים ביחד. לא רק יחידת יואב לבד, מתנה לבד. אתה רואה פה גם, יש איתנו גם ממש, גם את מתנה. כולם תמיד ביחד. זאת אומרת, הילד של מטה שסימנה לרכב לעצור, הרכב לא עצר לה. הוא נמדד אחרי זה גם במהירות מעל 150 קמ"ש. ואז בעצם הוא בורח לניידת. זה כוחות שלנו מסייעים לניידת בעצם בגרדף. הבן אדם מנסה... יורד לשטח, רוצים אחר קצת בשטח ונתפס, ואז בתוך הרכב שבע קילו של קנאביס מוכן. קנאביס, הידרו, מיובש, מוכן להפצה. טוב. יש פה את הכלים, הם גם דו וגם שטח. יש כמה כלי כזה, יש גם ביחידה, יש את היתר שכרגע מגבים דרך היתר נפרד היום זה הכלי מצויד בשטח אנחנו נגיע עוד פעם, עכשיו כל נהג בו חייך הכשרה מאוד מאוד מקצועית כי זה כלי כמו שהוא חזק, אנחנו מסוכן לכן ההכשרות והתהליך מעלה דרך כשאנחנו עובדים איתה זה הולך ומתעלה בשטח יש תקנים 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 בשטח
מחר, אני עדיין כאן גם מחר. מחר בבוקר, אפשר לעשות את זה בשטח. טוב מאוד. תכינו לי את זה, אני רוצה לעשות. טוב, תדעם? היום, בסופו של יום בשטח, אני אקריא את זה את הסביבה, כי זה כל מה שמזוהה בחלק השני. במסגרת המבצע הזה, אנחנו נמצאים עכשיו גם בגזרת ספר, נגיד כמה מילים עכשיו על הסכסוך שם, על ה... שלום כבוד השר, נעים מאוד. היום במסגרת המבצע קיבלתי צו חיפוש אחראי בגזרת סייפה, שהמידע מדבר על שימוש באמל"ח שהתחיל בסכסוך בין ילדים והתפתח לסכסוך משפחות עם יצרים. כאילו מלא פעמים בצורה הזאת, ילדים, סכסוך ילדים, אני שומע כל הזמן, ואז זה מגיע ל... על שטות, על העיפרון לא מחודד, יכולה להיות קטטה של כמה הרוגים. זה פשוט מטורף. הגעתי עם הצוות, ביצענו צו חיפוש של בית משפט. במהלך החיפוש בחדר השינה תפסנו אקדח מסוג סמית שהוא אקדח ברישיון עם שתי מחסניות, שעל פי החשד הוא שימש את הביצוע של הירי. עיכבנו את הבן אדם, עברנו אותו להמשך לראות את תחנת ערד, סיימנו והגעתי לשם. יפה מאוד. ככה זה כמעט כל יום, השילוב בין מג"ב ומשטרה, שפה המחוז לא נדיר, שוטף, שקיע, כל הזמן השילוב, זה מערכים שכל אחד עובד ליתרון היחסי שלו, בסדר. כן, שימו לב שעל דיבוע כזה באקדח פשוט אתה צריך לעצור, לא להכיר, באופן מיידי, נדמה לי. בסדר. אבל כל הכבוד לכם, כל הכבוד על המסירות, כל הכבוד גם לך. איפה ראיתי כאן את פגעת הילד? זה בוגר, אמרתי שהייתי אותו, אותו קשה לפספס. אני יכול לראות אותו, הכי גבוה. יש שם לפספס, אותו יש שם לפספס. מאיר, המשמר על הכוח. המשמר האזרחי הלאומי. המשמר הישראלי, שאני מקווה שיגדל מאוד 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 בעזרת השם. כן. שגם הוא יגדל. עזרת השם. עוד השילוב הזה שדיבר על הרומז, בדיוק. שילוב מערכים מנצח. איפה הלך? לא. עוד יחד, יתרום עצמו של המגב, המשמר הישראלי הוא עוד נדבך בתוך החוויה הזאת, עשינו את השומר בצפון. עשינו את הקשר בדרום. עשינו את זה כבר פעם שנייה, עשינו את שני שאנחנו עושים. זה מצוין. כמו שאמרת, צריך לחזק אותו, וזה מתחזק. סל הביבי. אתה באמת רוצה לבוא? כן, כן. זה מורתי גם, תבואי בגדם זה בשביל... אני חסיד הכלי הזה. תעשה כרגע את הצילה. תעלה מהחוב, אל תעשה את הצילה. אני רוצה. תפסיק עם הלייב. נעשה, נמשיך את השידור, כן? השידור.